את המשחק, פשוט שכחנו להקליט לכם. אנחנו מקליטים לכם את מה שהבטחנו לכם לשורט, כי פלשבק מהסרטון הקודם. עכשיו אנחנו מנצחים. תקנו את זה. אני אומר לכם, עכשיו אנחנו מנצחים. ליאם, אני נותנת כל כולי רק בשביל הקהל. לא. כל כולי. אנחנו מקווה שננצח. חכה עם הפאוור. חכה. כך. עוד 5 דקות יש לי, ליאם, פאק, אנחנו נספיק? יאללה. חברים יקרים, אנחנו עושים את זה במיוחד בשבילכם. לא, אחי, שתקר עליו. אני לא יכול לראות עליו מרחוק. לא, ניצן. אחי, חברים יקרים, אנחנו עדיין ננצח, אני אומר לך. עדיין, אל תאבדו תקווה. ליאם, אנחנו במקום הרביעי כרגע. תברח מספייק, הוא יהרוג אותך חיים. אתה תמות. לא! לא מאמין לך, אני מת. ג'י, אחד מת. לא. ספייק וואן. שמתי לב, אני מנסה לבוא לעזור לך. לא, יש פה עוד מורטיס, פאק. ויש פה עוד חרא. אוי לי. לא, אוי ואי. ניצן, לך לשם. יופי. אל תדאג. צריך לפוצץ לו את הפרצוף. יופי. 6, 5, 4, 3, 2. הוא יודע עליי, פאק. אני חזרתי. תרוג, תחסל את המרביס. לא, ליאם, לא. חברים יקרים. אנחנו לא מאמינים ממש לכם. מצטערים. עשינו מה שאנחנו יכולים, אבל עד שאנחנו לא מנצחים. אנחנו לא עוזבים את השורט. יאללה.